What was that? That's instead of that. That was instead of the box. Is that action? באנו לשנת שירות. לפי דעתי היינו 10, נכון? אוק. היינו ב-10. 10. אבל הכי טובות נשארו כאן. בוודאי. אנחנו הגענו באונייה 30 יום בים. כן? וכשהגענו לנמל, חיים חרמש בא לקבל אותנו. הוא אמר, טוב, אתם רוצים לאכול משהו? אמרנו, בטח. הוא לקח אותנו לאכול פלאפל ולשתות גזוז. אנחנו לא הבנו מה זה פלאפל. או שתי פרוסות לחם כאלה כמו שקית, כן, ברגע ששמים כדורים בפנים. אמרנו, וואלה, קציצות. טעמנו את זה, אמרנו, וואו, לאן הגענו? כשהגענו לשדה תעופה מצאנו איש יפה שקוראים לו צבי לסניק, והוא היה כולו לבוש וכחול, נורא מוזר. אמרתי, למה הוא לבוש ככה? מפלגת העבודה. לא, כשהגעתי אחר כך לקיבוץ למחרת ראיתי כל הגברים בכחול. עכשיו, אני זוכרת שהגעתי ולמחרת יצאתי החוצה והתחלתי לדבר בקול רם עם התרגשות בספרדית, ואז אחות שלי אמרה לי, תדברי בשקט, פה זה ישראל, אבל כולם מדברים ספרדית, תיזהרי. שבאנו היינו מאוד נאיבים. נכון, זה מה שאני אומר. ממש. כן. אנחנו באנו מארצות שהמצב הכלכלי היה טוב. להגיע לארץ וזה, זה היה קשור לציונות, אין מילה אחרת, כן? עלינו בגלל שהיינו בתנועה חלוצית שחינקה לעלייה, ושלמעשה פה אנחנו יכולים לממש את הזהות הציונית שלנו בתורה מלאה, את ה... לא ציונית, אלא יהודית, נגיד. נכנסנו לחדר, אני וחברה שלי, ארבע קירות הלם, היה שירותים ב... ציבורים, כן, בפח, בהליכה של איזה כמה דקות למעלה. נורא נורא נהננו מהנייר טואלט, כי יכולנו לכתוב מכתבים הביתה על זה. למחרת שנכנסנו לאכול ארוחת בוקר, ופתאום יש ירקות. אמרתי, מה אוכלים פה? סלט! אמרתי, מי אוכל סלט לארוחת בוקר? אמרתי, איזה יופי, אם צריכים לאכול ירקות לארוחת בוקר, אנחנו נרזה. Well, סיפור קצר, כל הבנות השמינו 10 קילו, והבנים מרזו. בטח, the bread machine, the bread. I was on my way to Australia. לא, לא, עברית, עברית, לא כולם. זה בסדר, אם יותר קל, זה... כן, אבל אחר כך לקהל הרחב, לא יבינו אותם. You think they give a shit what we're saying? כן, ודילית, דילית, לשמור על הפה. אז נשארתי פה, מה הביג דיל? לכתוב כמה תפוזים, ומזה you get a bed, מיטה, אוכל. לא, זה היה בסדר גמור, lots of young people. תענוג, אתה הולך לאכול, מקבלים אוכל, עושים כביסה, תופרים את... איזה יופי, כל אחד עבד איפה שהוא עבד, היה כיף. העניין הוא האווירה. החברים, כולנו היינו חברים, אחד עזר לשני. אני רציתי להיות שייכת ולהיות חלק מה. אז כל מה שנעשה, קיבלתי את זה ברוח טובה, זאת אומרת, הרגשתי טוב. ומההתחלה כבר הרגשתי שהקיבוץ זה הבית שלי. זה באמת הבית שלי. אני אמרתי, עליתי פה לעמדת הצפית. יש פה איזשהו עמדת הצפית שרואים כל השדות. ואני אמרתי לאשתי, אני נשאר פה. אני נשאר פה.